מה עכשיו? מה קורה בגובה? אף לגובה? הגובה אצלו, אצל אתגר. מי שעשה את זה ממני כהוגן. מה, איפה האתגר עכשיו? בתוך הגש. הוא מתחבא? כן. הנה הנעליים שלו, של אתגר. נו, ריקי, תספר לנו מה קורה שם. מה קורה שם? הנה הוא לוקח את הנעליים של האתגר. רגע, בואי, אז איך האתגר ילך? אבא. איך האתגר ילך? סליחה, בלבלנו בדרך. תראה. סבתא תראי. לא הרשת. כן. אתה מקשיב כמוהו, מעון? אבא, תסתכל. אבא. כן. הנה היא שם. מי שמה? אתגר. אתגר, נמצא בתוך ההגנה הזאת? אז מה יקרה לו עכשיו? זהו. דרגלם. אז מה, לאן הם ניסו? לטימבוקטו? הכרכרה התפרקה. הראש שלי. ריקי, אתה זוכר שהיינו בפריז? מה אתה מחפש? רוי מחפש את החצוצרה שלו, מישהו יודע איפה זה? הנה היא! רוי מצא את החצוצרה. עוד מעט יש את כל אחד כן, אז הוא מתחיל להתחפש. כל אחד כן, כל אחד